אהלן, גננות, גננים? אתם עומדים מול הילדים ונגמרו לכם כל השירים, שירי החגים שאתם יודעים את האקורדים בשבילם ורוצים לגוון, אבל אתם לא יודעים את האקורדים. אתם לא יכולים לעשות את זה לבד, אתם צריכים להוריד את זה מהאינטרנט או דברים מהסוג הזה, חוברות. הילדים שרים באיזה גובה שממש לא מסתדר לכם עם ה-AMDM שאתם כן מכירים. ואוף, מעצבן כל אלה שכן יודעים לעשות את זה. בצ'יק, יושבים ליד הפסנדר, אקורדיון, גיטרה, ישר יודעים לעבור מסולם מסולם, כל שיר הם מתאימים לו את האקורדים שלו. אז זהו, אני מציע לכם פתרון. הפתרון הוא מלך האקורדים. אני מזמין אתכם לתהליך משמעותי ומעמיק של 20 שבועות, שבו אני מנחיל לכם את הכלי הזה, את המיומנות, שאתם שומעים שיר ואתם מתיישבים ליד הכלי, קצת מתקשקשים איתו, ואולי אפילו בלי להתקשקש בכלל, הכל בראש, עושים את החשבונות בראש, הרבה פיתוח שמיעה, הרבה הבנה של איך מוזיקה עובדת, קורס דיגיטלי עם מתכונת אבל מיוחדת, בשילוב עם קבוצת פייסבוק ומפגשי זום, ככה כמה חודשים של פעילות אינטנסיבית, באמת להטמיע את הכלי הזה כדי באמת להגיע למצב הזה של להיות המקצוענים שאתם ראויים להיות. אז נחכה לכם במלך האקורדים, הקישור למטה.